היום אנחנו מצלמים מודעות ביוטי לקרליין. גל גדות שוב בישראל, שוב בשביל קרליין, ואנחנו שוב מקבלים קצת אבק כוכבים. דניאל הכתב שלנו הכין שלל שאלות לקראת הרעיון עם גל גדות, אבל זה לא הפריע לסוכנים שלה לאסור עליו לשאול אותן. אני לא מתעסקת בזה, לא מתייחס לזה, מבחינתי זה תפל. למה אסור לשאול דברים? מותר לשאול הכל. פשוט לא בטוח שתקבל תשובה, כי לי לא מותר לדבר על הכל. לצערי, כרגע. אבל אתה יכול לשאול הכל. טוב, בסדר, הבנו. בואו נחזור לעניין שלשמו התכנסנו. אני מתאפרת עם המוצרי של קרליין, אני מניח. נכון. איזה מוצר את ככה הכי מתחברת אליו? הכי אוהבת את המסקרה, את הדיבה. את גם דיבה? לא נראה לי. פחות. גל אולי לא דיבה, אבל היא כן יהודיה וכמובן ישראלית, ולמרות שהיא לא מתחברת לטייטלים ולכותרות, לזהות הזאת שלה היא דווקא כן מתחברת. וגם למספרים. וישראל מייצאת המון ביחס לגודל האוכלוסייה שלה. זאת אומרת, זו מדינה מאוד מאוד קטנה, עם המון המון... אתה יודע כמה יהודים יש בעולם? 15 מיליון. יפה, 14.4. אתה יודע כמה זה באחוז מכלל האוכלוסייה? פחות מחצי אחוז. 0.2 אחוז. זה מטורף, וכל הזמן אנחנו בחדשות, וכל הזמן מדברים עלינו, ואימפריית הסטארט-אפים והכל. כן, ישראל היא מדינה מדהימה, קריאטיבית. מרגישה גאווה? אני ישראלית, זה מי שאני. אני מאוד שמחה להיות כזאת. מה תעני למי שהכתיר אותך כישראלית המוצלחת ביותר בעולם כרגע? וואו, איזה טייטל, תודה. זה מאוד מחמיא לי. אבל באמת, להגיד לך כל ההגדרות האלה, ואני לא שם, כאילו זה יום אחד אתה פה, מחר אני יכולה להיות פה, אני לא, שום דבר מזה לא נדבק אליי, מה שצריך לקרות קורה. מה הפסגה הבאה? אני כאילו לפני טיפוס על הר מאוד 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 גבוה, אני לא רואה עדיין הלאה, אני עכשיו בתוך הדבר, בכאן ועכשיו. איך אפשר לסיים כתבה על אחת הכוכבות הגדולות שלנו בלי קצת רכילות? יצאת כזה עם ה-BFF'יות שלך, עם מאיה ועם רותם וזה. זה הכי כיף בעולם לחזור לאנשים שאני אוהבת ושהתגעגעתי אליהם. הייתם, עשיתם שופינג, נכון? אכלתם באיזה מסעדה? כן, אכלנו גם במסעדה. תני לי עוד קצת ממה שעשיתם, מהלוב. לא, אתה יודע, זה כיס אנטל כזה, אני לא שואלת אותך איך היה עם חברים שלך, מה דיברת, אנחנו לא מכירים. כי אני לא מפורסם כמוך, גל. לא, זה לא הסיבה. היה אחלה, היה נהדר, כיף.